ויום שלישי שמח, איזה כיף שחזרתם לערוץ שלי. אנחנו התכנסנו כאן היום כי יש לי סקיק עם כמה מוצרים, האמת שלא יותר מדי, אבל מספיק בשביל להעביר איזשהו רושם, באתי להגיד רושם ראשוני, אבל לא, זה רושם סופני. לגבי כל מיני מוצרים שסיימתי בתקופה האחרונה, וחלקם אני מתכוונת ללא ספק לרכוש אותם עוד פעם, וחלקם אני ללא ספק מתכוונת לא לרכוש אותם יותר בחיים שלי, ואני חושבת שאם כבר אני הגעתי למסקנות האלה, אז למה לא להעביר את המסקנות האלה גם אליכם, ואולי לחסוך למישהי קנייה של דברים שאני חושבת שהם לא שווים את הכסף. אז המוצר הראשון שאנחנו נתחיל איתו זה הסיג מג'יק, בראש קלנזר, באתי להגיד מסיר ריפור, לא, זה מנקה מברשות, זה מין שמפו כזה למברשות של סיגמה. האמת, אני חייבת להגיד, סיגמה שלחו לי את זה לסקירה, ואחר כך סיגמה שלחו לי עוד אחד לסגירה, ואחר כך גילטי הביאו באחת מההשקות שלהם את הדבר הזה גם לסקירה, כי גילטי גם מוכרים מוצרים של סיגמה. ואני חייבת להגיד שהוא סבבה, הוא בסדר, הוא לא מנקה מברשות הכי טוב בעולם שיצא לי להתקל בו, והקטע הכי הזוי שהמנקה מברשות הכי טוב בעולם שיצא לי להתקל בו הוא סבון פרי צהוב, סבון כלים. הפרי הצהוב הוא המנקה מברשות הכי טוב, הוא לא הורס את המברשות, הוא כאילו לא משאיר ריח כמו שאני לא רוצה שישאירו ריח, ובגדול הוא ממש ממש סבבה. אז כאילו, זה לא שאני יכולה להעביר על זה ביקורת שזה לא טוב, יש לי גם עוד שניים בבית, אז אני מניחה שאני כן אשתמש בהם, כאילו בשני בזה, כאילו יש לי 3, זה גמור, בשני אני כבר משתמשת, אני מניחה שגם בשלישי אחריו אני אשתמש כי אני אסיים אותם כי כבר יש לי, אבל להגיד שהייתי מזמינה במיוחד מסיגמה משהו כזה, אני לא חושבת. אם כבר הייתי מזמינה מאיפשהו אז מגילטי כדי שהמשלוח יהיה מהיר והכל, אבל כן, אני חושבת שכאילו להוציא הרבה כסף על שמפו, על כאילו מנקה למברשות, זה לא משהו היה לי הכי לחוץ, כאילו זאת לא הקנייה הבאה שהייתי עושה מסיגמה, בעיקר כשיש לי סבון כלים שהוא מנקה את המברשות ממש ממש טוב והוא עולה משמעותית הרבה פחות כסף. אז זה לגבי המוצר הראשון. יש לנו פה כמה מוצרי שיער, יש לנו פה כמה נרות, ויש לנו פה את הדבר הזה שאני פשוט בא לי למות שהוא נגמר לי. קרם פנים, אפקלר דואו פלוס. אני משתמשת בדבר הזה כבר כמה חודשים והוא פשוט נגמר לחלוטין. סחטתי אותו עד הצקויק האחרון שלו, ואני חושבת שהוא עזר לפנים שלי להגיע למצב משמעותית הרבה הרבה יותר טוב ממה שהם היו לפני זה. הוא ממש הרגיע לי את הפנים, הוא ממש גרם לפנים שלי לקבל לחות, אבל לא יותר מדי לחות, ולא להפריש כל כך הרבה שומן כמו שהם היו עושות לפני זה. אני יודעת שזה גם עניין של הכדורים שלקחתי, אז זאת אומרת, אני לא לגמרי יכולה לשים את האצבע על מה כל דבר לגמרי עשה לי לפנים, אבל אני כן יכולה להגיד שגם המוצרים של ג'רנטיק, שהייתי מדברת עליהם המון, באמת השתמשתי בהם לאורך שנה, הייתי מכורה רק לג'רנטיק, ובאמת אני חושבת שהם חברה מעולה, שיש לה אחלה מוצרים, הם יקרים מאוד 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 מאוד, אבל באמת יש אחלה מוצרים. אבל כאילו משהו בג'רנטיק כל הזמן גרם לי שגם אם אני יושבת לבד בבית, בלי איפור, בלי כלום, סתם יושבת לבד בבית עם חברות, תוך חצי שעה, כל הפנים שלי מפרישות כמויות של שומן, כי יש לי אור כל כך שומני, שזה היה כאילו, זה היה כבר ממש מעצבן ולא הצלחתי לשלוט על זה בשום צורה. וברגע שהתחלתי להשתמש בדבר הזה, כאילו הרגשתי שהוא מעניק לפנים שלי מספיק לחות, אבל שהפנים שלי לא מפרישות כל כך הרבה שומן. אני פשוט מאוהבת בדבר הזה והוא נגמר לי. ויש לי כל כך הרבה קרמים בבית שלא ראיתי לנכון לקנות דבר כזה חדש. אני חייבת להגיד שהתחלתי עכשיו להשתמש באיזשהו קרם של קליניק שנשלח אליי. ביום הראשון איך ששמתי אותו ישר, כאילו יום אחרי זה יצא לי פצע ואני כזה אוי לא, זה הכל בגלל האפקלר. כאילו בגלל שזה נגמר לי. בסופו של דבר נתתי לפנים שלי כזה יום-יומיים, עכשיו הפנים שלי בסדר ואני משתמשת בקליניק, אבל אני חייבת להגיד בוא נגיד שאת הדבר הזה, זו טיובה לגמרי ריקה, ואני שומרת אותה אצלי כדי שבמקרה ויום יבוא ויחזור לי איזשהו פצע, אני פשוט ישר הולכת וקונה את הדבר הזה עוד פעם, וכאילו אני לא משחקת עם האור שלי יותר משחקים לעולם. הדבר הזה נשאר אצלי ריק, ואני יודעת שבפעם הבאה שקורה לי משהו לפנים, זה מה שאני חוזרת אליו. מפנים נעבור קצת למוצרי שיער. אנחנו נעבור לג'ול, יש פה שמפו ויש פה מסכה, שהשתמשתי בהם בתקופה האחרונה וסיימתי אותם אני חושבת כבר לפני איזה חודש. השתמשתי במוצרים של ג'ול גם לצבוע את השיער שלי לכהה, אחרי שהוא היה בלונד וככה
כל המהפך וכל המעבר הזה לקיי, אני ממש אהבתי אותו, ואני מאוד אוהבת את המוצרים שלהם. אין לי מילה אחת רעה להגיד על השמפו ועל המסכה הזאת, אני חושבת שזאת כבר פעם שמינית שסיימתי את הדואו הזה, אז כאילו באמת שאין לי שום דבר לחדש, אני באמת ממש אוהבת אותם. הדבר היחידי שיש לי להגיד זה שלאורך כל התקופה של הפרויקט גמר שלי, בתקופה הכי לחוצה של הפרויקט גמר שלי, אז השתמשתי בצמד הזה, וכאילו עכשיו, כשיצא לי להשתמש בזה עוד פעם, אז יש לזה ריח שהוא ממש טוב, אבל הוא ריח מאוד דומיננטי על השיער, שכאילו זה היה עושה לי פלשבקים לתקופה הלחוצה של הפרויקט גמר, כאילו הייתי קמה בבוקר וכזה, אוי לא, אני צריכה להגיש, וכאילו, לירון, סיימת את התואר. אז הדבר היחידי שאני יכולה להגיד לגבי זה שהריח שלו מאוד דומיננטי, אז הוא יזכיר לכם תקופות אחרות בחיים שהייתם משתמשות בדבר הזה, שזה יכול להיות לטוב ולרע, זה יכול להיות גם להזכיר תקופות קסומות, אבל מעבר לזה, מעבר לעניין של הריח ולזה שכאילו לי יש בעיה כנראה, אני חייבת להגיד שזה אחלה של צמד, אחלה של שמפו, המסכה היא משהו אחר לחלוטין, באמת אחת המסכות הטובות שיצא לי להשתמש בהן, ונהניתי מזה עד מאוד. מוצר שיער אחרון שאנחנו נדבר עליו הוא האולפלקס מספר 3. השתמשתי באולפלקס מספר 1 שעשו לי מתישהו איזשהו טיפול שיקומי, ואז באולפלקס מספר 2 שעשו לי מתישהו, אני חושבת איזה גוונים או הערה או משהו כזה שעשיתי, והאולפלקס מספר 3 היה אמור להיות איזשהו טיפול אחר כך בבית, לעשות איזה פעם בשבוע, מסכה על השיער או משהו כזה. זה היה בקבוק כל כך קטן, אז כל כך התקמצנתי עליו, ואני חושבת שהשארתי אותו משהו כמו חצי שנה בבית, כאילו ככה. אבל בחודשים האחרונים החלטתי שדי, הגיע הזמן להשתמש בדבר הזה, והשתמשתי בו כמסכה לשיער, לא בכל מקלחת, כאילו פעם בשבוע כזה, וממש נהניתי מהתוצאה שלו. אני חושבת שזה משהו שיעבוד הרבה יותר טוב אם עושים את כל השלבים של האולפלקס, עם הטיפול השיקומי ועם הכל, אז לא ממש הרגשתי אותו כמסכה מהממת, כמו נגיד המסכה של ג'ול, אבל זה כן משהו שהרגשתי שנותן לשיער שלי טיפה יותר חיים. אני חושבת שבעיקר הייתי ממליצה על זה אם כבר הולכים, כאילו אם את הולכת לצבוע את השיער, אז הייתי ממליצה לצבוע את השיער עם אולפלקס, ואז כאילו את גם פחות פוגעת בשיער שלך, וגם את מחיה אותו ועושה לו הרבה יותר דברים שיקומיים, שזה מה שזה עושה, זה פחות מסכה לשיער. וקטגוריה האחרונה שלנו במוצרי הלירון סיימתי, הם נרות, ויש לי פה כמה. אז הנר הראשון שאנחנו נדבר עליו הוא אמבר אנד ספייס של ספרינג, שהוא פשוט מושלם, יש בו ריח כזה עדין של קינמון, משהו כזה מטובלן, משהו טיפה פרחוני כזה, הוא מהמם. אני שומרת את הדבר הזה כי אחר כך אני מוציאה מפה את כל השעבה ומבעירה את השעבה במין כזה, יש מבעירים כאלה ששמים נר מתחת ואז אמורים לשים טיפות של שמן או משהו כזה, אז אני עושה את זה עם השאריות של השעבה שנשארות לי, זה נשאר לנצח, זה מפיץ ריח כאילו בטירוף בכל הבית, אז אני שומרת את הדבר הזה. וואו, וזה היה אחד הנרות, תחשבו, כאילו, תשמעו, זה גודל יחסית גדול של נר, אבל זה לא הנר הכי גדול שיצא לי לראות בעולם. אני שמתי אותו לבד בסלון, גם בלי להדליק אותו, הוא פשוט מפיץ ריח בקטע אחר, אבל כשהייתי מבעירה אותו בסלון, פשוט כל הבית היה בריח המטורף הזה של האמבר אנד ספייס. אני חושבת שזה והדארק פשן, אולי הריחות שהכי אהבתי מהריחות של ספרינג שיצא לי לנסות עד עכשיו בנרות. אולי חוץ מהנרות שאני הולכת להוציא עם ספרינג בקרוב, שאגב נבחרו 3 הריחות, סיפרתי על זה גם באחד הלייבים. אני לא חושבת שהודעתי על זה בסרטון רשמי, אז כאילו כן, אנחנו לא מוציאים רק נר אחד, אנחנו מוציאים כמה ריחות כדי שיהיה לנו אופציה, גם לבנות שאוהבות משהו יותר מתוק, גם לבנות שאוהבות משהו יותר פרחוני, אז כן, הולכים להיות כמה סוגים של ריחות, וזה הולך להיות מהמם, וכן, עכשיו אנחנו בשלב שאנחנו מתחילים לעבוד על הגרפיקה ועל הדברים האלה, ואני מקווה שבקרוב ההזמנה תגיע לכאן, וזהו, ונתחיל למכור אותם, כי זה יהיה מדליק ממש. אבל בלי קשר לריחות שלי, אם מדברים על ריחות של ספרינג שהם כאילו לא הליין של מיסרן או משהו כזה, אז האמבר אנד ספייס והדארק פשן הריחות הכי מוצלחים שלהם. אז הוא לגמרי היה מוצלח, והוא לגמרי משהו שאני הולכת לרכוש עוד פעם. יש לי פה 2 אחרים שהם פחות טובים, אבל אוקיי, בואו נעשה סדר. יש פה אחד שהוא ממש מוצלח. יש לו את הריח הכי טוב בעולם, הוא של אוקסיטן, וקוראים לו ארלסיין? אני לא בטוחה איך הם מבטאים את זה, אבל יש לו ריח כאילו טירוף, משהו לא נורמלי. כל השקית עכשיו בריח של הדבר הזה הוא באמת בריח מטורף.
אממה, הוא היה טיפה קטן, אז אם הייתי שמה אותו בסלון, הוא לא היה נגיד מפיץ ריח ממש בכל הבית, אבל נגיד למשרד או לחדר שינה, אחד הדברים הכי טובים שיצא לי להריח. אני חושבת שהוא מאוד יקר ביחס לגודל שלו, הוא עולה משהו כמו איזה 200 שקל או משהו כזה, הוא יחסית יקר לגודל שלו, אבל הוא באמת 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 טוב. אני לא יודעת אם הייתי רוכשת אותו שוב, בגלל שהוא לא הפיץ ריח נגיד כמו הנרות של ספרינג, שאין מה להשוות, אין מה לדבר בכלל, אבל באמת יש לו ריח פשוט מעולה, ולחדר יותר קטן זה באמת עשה את העבודה. אז זה לגבי זה. ונר שללא ספק אני לא יודעת מה להגיד עליו, כי גם אין לו ריח, הוא לא הפיץ ריח בכלל, אין מה לסמוך עליו בענייני הריח. הוא מאוד מאוד יפה, זה נר של איקאה, אני חושבת שהוא עלה משהו כמו 10-15 שקל, אז זה לא משהו שבאמת אולי אפילו עדיין כתוב עליו מחיר. לא. זה לא משהו שבאמת כואב הלב עליו וזה. זה נר שללא ספק בשביל הלוק, בשביל המשהו היפה בבית, אז נגיד הייתי מבהירה את זה, הייתי שמה את זה לידו כדי שיהיו שני נרות בוערים ושזה יהיה יותר יפה, זה כאילו יותר יפה בעיניי ככה. אבל כן, ללא ספק כאילו אין לו ריח, הוא לא מפיץ ריח, הוא לא משמש כסנטד קנדל בכלל, אבל כאילו האריזה שלו מאוד מאוד יפה, ואפשר עכשיו להוריד מפה את כל השעבה שנשארה ולהשתמש בזכוכית הזאת, וזה נראה לי משהו מאוד יפה, אבל כאילו כדי לעשות את התפקיד שלו, את מה שהוא אמור לעשות, הוא לא באמת טוב. אני יותר אוהבת אותו בשביל הלוק, בשביל להדליק אותו לצד נרות אחרים. אז יש לי בבית עוד כמה נרות של איקאה, אני מניחה שאני אעביר אותם ואני אעשה איתם בדיוק את אותה צורה. להגיד שאני אקנה שוב את הדבר הזה, אני לא בטוחה. וזהו, והשקיק שלנו ריק. אז זה היה כל הסרטון של היום, אני ממש מקווה שנהניתם מהסרטון, ואני ממש מקווה שאולי עזרתי למישהו לרכוש משהו, לא לרכוש משהו, לחסוך קצת כסף. אני תמיד שמחה לעשות את זה. זהו, אני ממש מקווה שנהניתם מהסרטון. אם נהניתם אז אל תשכחו לעשות לי לייק, להגיב לי למטה. ואם מישהו עדיין לא רשום לערוץ שלי, אני ממש אשמח אם תעשו את זה על ידי לחיצה על הכפתור האדום כאן למטה, ואני אשמח אם תלחצו גם על הפעמון כדי לקבל התראות בכל פעם שאני מעלה סרטון חדש, או מתי שאני עולה ללייב פה בערוץ שלי. וזהו, אני ממש מקווה שנהניתם, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי!